פירושו חיסרון. להגיד רציתי לחזק אצל עצמי את התחושה של אני לא מפחד, פירושו אני מפחד. נכון. אם אתה מפחד, אז אתה תפחד גם בדחייה. ואם היית בהיי והתחלת עם הבחורה והיית אומרת לך לא, אתה חוטף מכה הרבה יותר קשה מאשר בסתם יום רגיל. אתה אומר, מה באמת? גם כשאני בהיי זה לא הולך לי? אוקיי. מה שאני בעצם אומר... לא בטוח אגב. יכול להיות ש... טוב, יש גם הפך, אבל יש גם תהליך. אבל באותו מצב הייתי מוכן לקבל לא, בגלל זה יכולתי להתחיל איתה. כן, כי היא לא אמרה לך לא. מה קורה אם באמת היא אמרה לך לא? לא, הייתי מוכן לקבל את הלא, ואז לא. אמרו לך לא? כן. אמרו לו? לא יודע משום מה? לא, והייתי... אפילו לא דמדל. כלום. לא. אז למה התחלת איתה? הרגשתי חזק, הרגשתי בעל כוח, הרגשתי ביטחון עצמי. זה כמו שאתה אומר, בוא נכניס את היד לאש לראות שלא נשרף. נניח, אבל זה עדיין לא שאתה באמת חזק. באמת היית חזק ב-100%, לא היית צריך להוכיח לעצמך. אבל אם היית בטוח בעצמך, לא היית צריך להוכיח לעצמך שאתה בטוח בעצמך. אם אתה חזק, אתה לא צריך להוכיח לעצמך שאתה חזק, אם אתה חושב שאתה חזק. אבל זה היה ממקום אחר, זה היה פחות ממקום של אוכל. חיידן היה את הממד הזה, אבל המינון היה שונה. המינון היה... כלומר, זה מינון שונה. כן. לא מצב שונה, מינון שונה. כן, מינון שונה. ושהתחלת את המים, אמרה לך כן או לא? לא. אולי אמרה לך לא, כי זה היה מינון שונה. אפילו הלכתי כדי שתגידי לא. זה היה כזה. אז תגיד לי, אתה מנסה לרמוד אותי או לרמוד את עצמך? בוא נעשה השלכה לעניין העסקי נגיד. כן. מה אתה רוצה? אתה רוצה להרגיש שאתה כל יכול, ושאתה פונה לאותו בן אדם, ואומר לך אני לא רוצה, ואז אתה אומר, טוב, לא אכפת לי ממנו, בשביל זה כאילו באת אליי. לא, אתה רוצה שהוא כן ירצה. אבל כדי שהוא כן ירצה, אתה צריך לדבר בצורה מכובדת. ולדבר בצורה מכובדת, זאת אומרת שצריך לצמצם את עצמך, לצמצם את עצמך, זה כי יש לך רצון, רצון חיסרון. חיסרון חולשה, חולשה פחד מדחייה. אני יודע מה אני מבקש, אני מבקש לשנות את המינון בעצם, איפשהו. אבל השאלה אם אתה מבין ששינוי המינון גם ידפוק לך את זה מהצד השני. איזה צד? שאתה פחות תהיה, פחות תתפקד בצורה מתאימה. קוראים לזה שאני אקח סיכונים יותר, נכון? אתה תיקח יותר סיכונים כשיהיה לך פחות אכפת להיקשר. נכון. ויהיה לך פחות אכפת להיקשר כשהסיכונים יהיו פחות משמעותיים עבורך. והם יכולים להיות פחות משמעותיים, ותקשיב טוב טוב, והסיכונים יכולים להיות פחות משמעותיים עבורך באחת משתי דרכים. או שתצליח למלא את החסרונות, הרי הסיכונים מטרתם למלא לך חסרונות, אז או שתצליח למלא את החסרונות בדרך אלטרנטיבית, אז ממילא הם יהיו פחות משמעותיים עבורך, או שתקבל את זה שיש לך את החסרונות, אז ממילא גם לא יהיה אכפת לך, ואז ממילא גם לא יהיה, לא תיקח פה סיכון גדול. אבל אם אתה אומר, מחויב לי שיש לי חיסרון, ומחויב לי שרק הצורה הזאת תמלא לי אותו, אז אתה בפחד שלא תמלא לך אותו. מאוד פשוט, אתה רוצה לקחת סיכון. סיכון זה כדי למלא חיסרון. כן. עכשיו, מה האלטרנטיבות שלך? זה או למלא את החיסרון הזה בדרכים אלטרנטיביות, ואז אתה לא נופל, אז אתה לא שם את כל הביצים בסל אחד. באמת? כן. או שאתה מקבל את זה שיש לך חיסרון. או שאתה עושה מספיק עבודה ואז אתה לא יודע שיש לך חיסרון. או שאתה בכלל חושב שהחיסרון הזה הוא יתרון. לא משנה, זה או שאתה ממלא את החיסרון הזה איכשהו, או שאתה מכיל אותו איכשהו. אבל אם אתה גם לא מכיל אותו וגם לא ממלא אותו, אז בעצם כל הפחד שלך, כל האנרגיה שלך מוקדת על איזה דבר. כן, אבל אז, זה נשמע ש... בכל פתרון שיצאת, זה כאילו... זה אומר לא ללכת למטרה שלי. זה איפשהו, כי אם אני אמלא את זה בדרך אחרת, אז אני לא... אני אמרתי לך ב-100% אתה מלא בדרך אחרת. אמרתי ב-100%? לא. תקשיב, אתה הולך למסעדת יוקרה. מה אתה עושה לפני, אוכל או לא אוכל? לא. בכלל לא? בכלל. אז אתה לא תהנה מהאוכל. למה לא? מרוב רב אתה לא תהנה מהאוכל. אתה לא תהנה מהטעמים, כי אתה כאילו תהנה מהסוף ולא מהטעם.
אוקיי. אם אתה תבוא מפוצץ, אתה לא תוכל לאכול. אם אתה תבוא רעב למוות, אתה לא יהיה לך, גם יכול להיות שתהיה חולה, לא יהיה לך כוח לאכול, וגם יכול להיות שאתה תהנה, כאילו גם הוא מביא לך לחם, היית נהנה באותו מידה. כאילו, אז לא נהנית לו מסעדה, נהנית מזה שפשוט יהיה מאוד רעב. כן. אבל אם אתה רוצה ליהנות מהטעמים, אתה צריך ללכת לאכול, ולהשאיר מקום לעוד, ושאז אתה יכול ליהנות מהטעמים. תאמין את הכוונה? כן. מה אתה מבין? באנלוגיה אליך, מה אתה מבין? אני מבין שזה... שאם אני מאוד רעב בצורה מטאפורית, אז... או מאוד שבע. או מאוד שבע. למה מאוד שבע? כי אם אתה תמלא את כל החיסרון בדרך אחרת, או שבלב שלך לא יהיה אכפת לעצמך. אז אני בכלל לא אלך לבדם. נכון. לא אוכל לאכול. אם אני רעב מאוד, אז... אז אין טעם במסעדת יוקרה, כאילו... יכול להיות שגם ברוב רעב, גם לא יהיה לך כוח לאכול בכלל. אתה צריך אינפוזיה, אנחנו נקצים את זה, אם אתה תהיה ממש רעב, אתה גם לא יהיה לך כוח ללכת לאכול ברוב רעב. אתה כאילו כל כך מיואש, אתה כבר לא יכול, אין לך כבר את הכוח לחשוב שאולי תצליח, משהו כזה. כן. אז מה זה אומר בעצם? מה זה אומר? שאיפה פתרון נמצא? כאילו זה הדבר הרגיל, זה לשאוף לאיזה סוג של איזון ש... לא איזון, אין איזון. איזון זה שזה כסיר... איזון פירושו כאשר זה כרצונך. שאני לא תלוי בזה באופן מוחלט, כלומר... אבל אם אתה לא תחשוב שאתה תלוי בזה, אז למה שתרצה את זה? לא באופן מוחלט. נכון, אבל אתה עדיין צריך לחשוב שאתה תלוי בזה. כן, אני עדיין רוצה לרצות את זה. אני עדיין רוצה לרצות את זה באיזושהי מידה, אבל לא עד כדי כך. מה שאני בעצם מנסה לומר, שהחיים שלך כרגע מושלמים איך שהם. מושלמים. מה שאתה מפספס זה הציפיות שלך מול המציאות. אוקיי? הציפיות מול המציאות? יש לך תאום ציפיות שגוי מול המציאות. אתה פשוט לא מבין מספיק טוב את חוקי המשחק. אתה כאילו חושב שאם יהיה לך פחות חיסרון, יהיה לך יותר טוב. אתה לא מבין שפחות חיסרון זה גרוע באותו מידה. ויותר חיסרון זה טוב באותו מידה. לא מבין את זה לגמרי. יש מצב נתון. המצב הנתון הוא, באנלוגיה עובדת שם בחורה, עובדת שם פרויקט, העניין, ואתה מאוד רוצה אותו, ואתה מפחד, לא יודע מה. בסדר? נניח. עכשיו, אתה רוצה לשנות את המינון של כמה שאתה תלוי בו. נכון. עכשיו, תקשיב, לשנות את המינון, זה לא מסובך בעיקרון. אמרתי לך, או שאתה ממלא את זה בדרכים אחרות, או שאתה מתמודד עם החיסרון, או שאתה ממלא, או שאתה כאילו מכיל את זה שיש לך חיסרון. או שאתה בכלל רואה את החיסרון כיתרון, או שאתה מגיע לאמת אבסולוטית שאין שום חיסרון ושום יתרון, הם של כל מיני דרכים. אבל הם לא דרכים שאומרות, נכון, יש חיסרון, ו-X ימלא לי אותו. אוקיי? Mm-hmm. עכשיו, מה אני אומר? אני אומר, אני מנסה לשנות לך את ההסתכלות שלך על החיסרון. אני כאילו רוצה שתתייחס לחיסרון שלך, לפחד שלך, לחשש שלך, לפנות לאותו גורם, לא רק כמשהו מגביל, אלא כמשהו מעצים, משהו זה, משהו שם. לא הבנתי משפט אחרון. אני רוצה שתסתכל על הטוב שיש בפחד שלך. שתבין שזה גם רע, אבל יש בזה גם מאוד טוב. הפחד... יש בזה יתרון בפחד. לא פחות מהחיסרון. אני רואה את זה. לא, אני רוצה, אבל שתבין, אני רוצה שתבין. שאם אני לוקח לך את הפחד, אתה מקבל סבל מהכיוון ההפוך. אני רוצה שתבין, כאילו, שתגיד וואלה, מתי יבוא עוד פחד? או שתגיד וואלה, לא אכפת לי כמה פחד בא, כי זה בכל מקרה מתכזז לי איכשהו. כן, זה יוצא משמעות, זה יוצא משמעות, זה שאני מפחד. לא יוצא משמעות, מגדיל את המשמעות, מכפיל אותה פי 100, פי מיליון. נכון. אני רוצה שתתייחס לרע בצורה יותר מכובדת. ואם תגיד, אני לא רוצה שום רע, אני לא רוצה שום רע, זה נושא אחר. אבל זה משאיר אותי במקום הדבר הזה, כי אז אני אומר, אוקיי, הפחד במקומו, הרע במקומו. מהיבט מסוים, גם זה נכון. כי אם אתה ב-100% תקבל את המצב איכשהו, גם אז זה בעיה. אבל זה מה שזה, אם אני אומר שהפחד במקומו והרע במקומו, אז אני מקבל ב-100%, כלומר, אז זה, ואז אני לא זז. אז מה הבעיה? יש בעיה? אם אתה מקבל את המצב הנתון ב-100%, אז מה הבעיה?
כי אתה לא באמת מקבל את זה מהאחות. נכון. יש בתוכך משהו בלב שאומר, לא רוצה את זה, אני רוצה את ההפך שלו. אני בעיקרון בשיחה הזאת מנסה לעזור לך לעשות תום ציפיות מול עצמך. כאילו שתוכל להגיד לצלך מה אני רוצה להרגיש. שתהיה סגור על זה, שתהיה בטוח, אני רוצה עם פחד, אני רוצה בלי פחד. כאילו, כי איך לעשות את זה זה כבר לא בעיה. לא מסובך, אבל אני אומר שבראש שלך משהו אתה עוד לא סגור מה אתה רוצה בכלל. אתה רוצה עם פחד, בלי פחד, חצי פחד, שלושת רבעי פחד, פחות פחד, יותר פחד. עכשיו הקטע הוא מה שקורה, שאתה אומר מה אתה רוצה, אבל אז מביאים לך את זה, אתה רוצה את ההפך של זה. אני מבין מה אתה אומר. אני כאילו רוצה שתבין את התהליכים שעוברים לך במוח, את המשמעות של הפחד, של החשש, מה הוא נותן, מה הוא לוקח, מה היתרון שלו, מה החיסרון שלו, במה הוא תלוי, שתבין איך עובד המנגנון, מה תעשה עם זה, אחר כך מה שתרצה תעשה עם זה. אחר כך תבחר, אחר כך תפחד כמה שאתה רוצה, תלמדו כמה שאתה רוצה, תפחד. אל תפחד, כן תפחד מה שבא לך. אז אתה בעצם שואל אם אני רוצה... אני מנסה, לא אם אתה רוצה, אני מנסה לשאול עד כמה אתה מבין את ה... שאם יקחו לך את הפחד, גם יקחו לך את, ה... את היתרון שלך. אני מבין, אני מבין. אם יקחו את הפחד, אז איפשהו גם יקחו את, ה... את התשוקה למלא אותו. נכון? ואת ההנאה שתנבע מכך שתמלא אותו. נכון. ואת הריגוש, ואת הפרפרים בבטן, כן. ואת הפנטזיות. מצד שני, עם הפחד במינונו הנוכחי, זה... פשוט משאיר אותי עם הפחד, אני לא חווה את המילוי שלו, יש לו פוטנציאל מילוי, אבל הוא לא מתמלא. עכשיו בוא נגיד לך בפוך על הפוך, יכול להיות שאתה מפנטז על זה שתמלא את הרצון, ואתה נהנה מהפנטזיה שתמלא את הרצון יותר מאשר הוא שמילא את הרצון בפועל, כי הוא פחות רצה על זה. אתה מודע לזה? ברמה האינפורמטיבית, אתה מודע לזה? אני לא מאמין לזה. אני לא מאמין. אתה מוכן לבדוק אם זה נכון או לא? אתה הבנת מה אמרתי בכלל? כן. אולי זה לא נכון, מה הבנת? אתה אומר שיש לי רווח מלהמשיך לפחד איפשהו שהרווח הוא... קח את מלכת היופי, בסדר? מלכת היופי, איך קוראים לה? אין לי שבת של מוסד. קח אותה. רש. רש, נון. אוקיי, קח את רש הזאת, ונגיד שאתה בפנטז אלה שחבל על הזמן, ואתה עכשיו, נגיד, תכנס איזה פנטזיה, ואתה חווה את זה כממשי, ואתה נהנה שחבל על הזמן, ואז אתה מתעורר, אתה אומר, אני לבד. כן. אוקיי? עכשיו, לעומת זאת, קח את החבר של רש. כמה אתה חושב שהוא נהנה לראות אותה? במציאות. לא יותר מדי בתכלס. אתה נהנה מהפנטזיה עליה יותר משהו נהנה במציאות איתה. המצב שאני, אם היא תלך, גם כן, לא כל כך אכפת לו, אבל אתה שאתה מתעורך בבוקר ואתה רואה שאתה בלעדיה, אתה כאילו מרגיש את החיסרון שלה. אבל בזכות זה, כשאתה מפנטז עליה, אתה חווה את היתרון שלה. כן, אם אתה... זאת אומרת שיכול להיות שההנאה מהפנטזיה היא אפילו הפנטזיה. אתה כל כך נהנה ממנה יותר מאשר המימוש על זה בפועל. ולכן לפעמים אנשים מעדיפים שתהיה להם פנטזיה. הם הרבה פעמים לא רוצים לבדוק את האופציה כדי לא להתאכזב, ומעדיפים להמשיך לפנטז על זה כדי לא לדעת שזה לא זה. אני לא חושב שזה המקרה שלי. לא, אני לא אמרתי שזה המקרה שלי. אמרתי לפעמים, אמרתי שאנשים לפעמים רוצים לתחזק פנטזיה, כי הפנטזיה עצמה עושה להם טוב. אני מבין את זה. אני לא אמרתי שזה המקרה שלי. אוקיי. אני רק באתי להגיד לך שהפחד... אתה אומר, אבל הוא משתק אותי, נכון, אבל כשאתה יושב בבית וחושב על כמה טוב יהיה לך קשה, אתה נהנה מזה הרבה יותר מאשר אם היה לך את מה שהיה לך. כאילו, מאשר אם היה לך את מה שהיית משיג. התנסויות שבהן כן טעמתי מהדבר הזה, הם הוכיחו ש... ש... טעמת, אבל לזמן מוגבל. נכון. כי אם היית לאורך זמן, זה היה ממצא את עצמו. נכון. ואז יכול להיות שכבר לא היית מפנטז. נכון. אז הנה מה שאני רוצה. אני רוצה לאכול מזה הרבה עד שזה ימצא את עצמו, ואז לעבור לבוא אליך עם הבעיה השנייה. מה? אני רוצה... הבנת? אז... אבל זאת אותה בעיה של עכשיו. זאת אותה בעיה? כן. אני לא יודע אבל אם תהיה בעיה, אני פשוט לא מסוגל להאמין לזה. אני פשוט... יש מלא אנשים שהם במצב ההופכי שלך.
זה כמו נגיד שאני מספר לך שלום, אתה יודע, יש עוד כדור הארץ, אני מספר לך מה קורה שם. יש אנשים שבדיוק במצב הפוך שלך, שהם כל הזמן מצליחים, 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 וזה ממצא כבר. בא להם להקים מזה מהעבודה, מהשגרה, מהרוטינה. אין להם משמעות. אז הם אומרים, אני כבר מחכה, לא יודע מה, שיפטרו אותי, להפסיד כסף, שיהיה איזה משהו, כדי שאני אחוש את הפחד, את החרדה, את העניין, את המשהו. כן. זאת אומרת, שניהם מפחדים, שניהם נמאס להם במצב הקיים. זאת אומרת, הם היו מתים להתחלף איתך לאיזה יום, זה נותן להם איזה תשוקה פתאום, איזה רצון לעשות. אני חושב שהבעיה של שנינו זה ש... שאתם לא בראש, שאתם לא בראש, שאתם רוצים את ההפך. אני חושב ש... לא שאנחנו רוצים את ההפך, כן, אבל זה שאנחנו רוצים את התנועה בעצם. רוצים להרגיש את המשמעות מהתנועה של המילוי וזה איפשהו מה שאני חווה, כשאין תנועה, ואז אני... אין תנועה, אבל יש לך תנודתיות בתוך הלב, של התשוקה, פנטזיה, אכזבה, פנטזיה, אכזבה, פנטזיה. אבל זה רק בראש שלי, אני... ואיפה אתה חושב שזה מתרחש? בראש שלך. תגיד לי משהו, נגיד שאתה הולך לראות סרט בקולנוע. למה אתה הולך? כדי לחפות איזה חוויה, אבל לא אפשר שיש לך קולנוע ביתי ואתה בדיוק אותו דבר, למה שאתה הולך לקולנוע? יש לך את זה בבית. מה שאני מנסה לומר, שיכול להיות שבגלל שאתה כל כך חכם מהיבט מסוים, אתה חושב שאתה חכם, אבל זה לא... יכול להיות שהחוכמה שלך גורמת לכך, שאתה בעצם כבר בראש שלך, אתה משיג את התוצאה כאילו עשית את זה. זאת אומרת, יש בן אדם שהוא צריך להיות, לעסוק באיזה מקצוע ולעבוד בו 10 שנים כדי לחוות שזה ממצא את עצמו. אבל אתה אולי יכול בראש שלך, בגלל שיש לך דמיון וחשיבה מפותחת, אתה כאילו כבר יכול להיכנס לתפקיד, לחוות את זה, להיות שם, למצות ולחזור לנוכחי. כן. אתה יכול להשליך את זה לבחורות, לכסף, לכל מיני דברים. עכשיו, אני אומר, זה כאילו זה יתרון וחיסרון. היתרון, שאתה לא צריך להתאמץ כל כך הרבה כדי לקבל את התועלת, החיסרון, שאתה מקבל את התועלת ולהתאמץ, ואז זה ממצא את עצמו יותר מהר. כן. מה אתה מבין? מה אתה אומר על זה? אני אומר שאני לא רוצה שום דבר באופן מוגזם. גם אם תנו לי את מה שאני חושב שאני רוצה עכשיו, באמת, יגיד לי 100%, אבל רק זה. רק זה, אני אגיד לא רוצה. אני כן רוצה לחזור הביתה קודם ולהיות לבד. ואז... ולסבול מזה. עד הנקודה המסוימת שאני אגיד זהו, ואז לקבל את זה. כן, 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 כן. גם עכשיו פעמים שחלו, לא, אבל אני לא מוכן לשום פעמים אופן לסבול. לא, לא, אתה לא נראה כזה... אתה הבנת מה אני אמרתי לפני רגע? על הקטע של החשיבה שלך? כן, אבל אני... מה אתה אומר? אני לא קונה את זה כל כך. אתה אומר שאני יכול בתוך הראש שלי לסגור את הסיפור. לא, אני אומר שאתה... אין לך דרייב כל כך גדול, כי אתה לא רעב. זה הרעיון. אתה כאילו מדבר... בצורה שלהם שהוא לא רעב, הוא מצד אחד מתלונן, המצד שני הוא לא רעב. כן, זה גם נכון. זה גם נכון, אני חשבתי על זה. אני כאילו רוצה את זה לפעמים, ואז אני... כלומר, אני יכול... בוא נגיד, זה לא שיש לך סרטים בלילות, ואתה לא נרדם. אני לא רוצה להתחייב לזה גם. כלומר, אני לא רוצה... אני רוצה את זה כשבא לי את זה, וכשלא בא לי את זה אני לא רוצה את זה. גיוני? אני מסביר לך עוד פעם, הכל זה הגיוני, אבל אני אומר לך כזה דבר, הסיבה שגם אין לך מוטיבציה מספיק, היא בגלל שאתה לא באמת חרד מהמשמעות של הדבר. כן, לא חרד. כאילו, אם באמת לא הייתה לך ברירה, אז היית עושה דברים אחרים, היית פועל אחרת בלית ברירה. כשאין ברירה, אז אתה יודע, אז כאילו, מה לעשות? אני לא חרד, אבל זה לא בעיה שלי, אבל אני משועמם, אני לא חווה את ה... כן, אבל יש גם עלויות לאינטראקציה. בסדר, יאללה, אני רוצה לחיות את החיים, עלויות, מחירים, אני כאילו משעמם לי... למה לך? למה לי? תשמע, בוא, אני רואה לאן אתה הולך ואני... לא, כי אם אתה לא תביא את הלמה לך, לא תהיה לך מוטיבציה. לא, לאיפה אתה חושב שאני הולך? אני הולך לקטע שתבין למה אתה לא מתאמץ, כי אתה באמת לא חושב שאתה רוצה את זה.